ברך אבותינו הקדושים, ברם סך ואחוי ברך, וישמור וירפא את הרב ברוך בן צביה וסבקר, לא יודע איך קוראים את המילה הזאת, ראש ישיבת בית מתתיהו, ורמחי ברם שסגידה, לבריא בשעני ועדרת שם. אל מדי רחמית, מדי רחמית של רחמי שמת המנוח, מורי ורבי בילדותי, הרב מיכאל כהן, חבר ספר חי ברכות על מסכת ברכות ועוד כמה ספרים. שהיה לו עת ואחד. כנהר שאינו פוסק. כל פעם שולח לי מכתב ואתה רואה את הלשונות שלו. אבל הספר שאמרתי כל המכתבים, חוץ מאחד שאמרתי אותו. היה מספר לי הרב בניתון, נסב רובן אג'ר בערב, ועד שם אחד. פעם אחת היה... היה רבי דוד מברון, שהיה רב ראשי לתוניסיה, נפטר בן 71. היה יהוד בייר, תו שנטת וו, תשתו. אז היו מבקרים אותו. אז פעם אמר שאסור לבקר אותו יותר מדי. חולה מעיים, חולה עיניים, ועוד חולה אחר, שאסור לבקר לא סתם יותר מדי. לבוא, כלומר רפואה שלמה, אם תוכל לעזור לי איזה דבר, תעזור לי, תלך. הוא נתן לי סימן, סימן יפה, ושקעתי אותו. כתבתי אותו בגליון, הרוח לדע. הרבי מיכאל כהן מספר שהיה עוד אחד איתם בבית הדין בתוניס, שהיה חותם, שני חותמים, שני עדים על הגט, והיה חותם רבי ציון חיית. המרקיע חותם היה תופס, לא תופס טוב את הקולמוס, חותמים בקולמוס, הקולמוס מקנה, עשו סחרות, סחרות, סחרות. ואז הבא, אמרו לבסיון, רבו מסחרות, אתה עושה הרבה סחרות. דבר כזה, לא שמעתי אותו, אז רשמתי אותו בשמו. והוא נפטר בתשעה בשבט, יום אחד לפני רבחמיתה, אחרי כמה שנים כמובן. והוא קיבל את ההסכמה שלו, שהוא יכול לכתוב גטן או כתובות או כדומה, אולי הסכמה לשחיטה. הסכמה האחרונה של בחלפון. בחלפון חי 76, הוא נתן הסכמה שלו לכמה רבנים, לכמה בחורים. הוא למד שחיטה אסנו, לא אסנו, הוא למד בתוניס. הרגה בא נאג'ר בא, בתחו אותו, שהוא מרגיש טוב את הפגימות וכדומה, ונתן לו הסכמה, וזאת הסכמה האחרונה של בחלפון. ודאי ממשא אותה, עשה מנענן גדול. פעם אלה, בחיים כהן זכו וברכה, אמרה, זה גלוי האחרונה של סבא, של בחוויתה. רציתי למכור אותה, מחיר גדול, אבל ראיתי שמה, שגיאות ודקדוק כאב לי, ואחותי למכור. אם כתוב בית הדפוס הגדולה, דפוס הקטנה, דפוס הגדול. הרב חשב את המילים בערבית, מטבע כבירה, מטבע סוירה, אז הוא כתב גדולה והקטנה. אבל היה גדול, הקטן, מה נעשו? אז הגלויה הלכה מיד ליד ונאבדה. אחי הוא לא יכול למכור, בחיים כן לא יכול למכור, יכול למכור. אבל חשב שאני אמכור, ואני עד מוכן למכור בכל מחיר. אבל מה נעשו? אבל זה הגלויה האחרונה, שכתב סבא שלי. פרשת שבוע את שמע שלוש פעמים הלל בראשי דיבות. והיה הדם לכם לאות. והיה היום הזה לכם לזכרון. ולשמורהו לשם והוסעה מארץ מצרים. הוא הלילה הזה לשם. שמורים כל בני ישראל. אז היום הזה לכם, הדם לכם לאות, ראשי דיבות הלל. אחר כך, היום הזה לכם לזכרון, הזה לכם לזכרון ראשי דיבות הלל. והשלישית, לשמורים הוא לשם לעושם, הוא לשם לעושם ראשי דיבות הלל. כאן רמז שבפסח, ביום פסח הראשון, אומרים שלוש פעמים הלל. פעם ראשונה, מיד אחרי התפילה. פעם שנייה, בהגדה, אומרים הלל. פעם שלישית, למחרת, אחרי שחרית עושים הלל. אשכנזים לא מסכימים, הליטאים. החסידים אומרים כמונו, אבל הליטאים לא מסכימים. אומרים רק
בהגדה בלבד. אומרים של אחרי התפילה בליל פסח, לא שייך, לא עושים את זה. ולחסידים היו עושים כמונו, הרב חיד"א כותב, ואפילו אדם נוסע מניין, שאינה מרים הלל, יאמר אותו, יאמר אותו בלחש, כמובן שלא לעשות רעש, אבל יאמר אותו. היה מעשה פעם, באדמו"ר בעל התניא, רבי שניאור זלמן, בלאדי, ששמעו חבורה של חסידים שלו, ואמר להם, תגידו הלל, תגידו. הגבאי שמע, גבאי, הוא ליטאי, מתכנס ליטאי. אז הוא הלך לרב העיר, ואמר לו, תשמע, פה עושים הליל בליל פסח, בתפילה. אז הלך לרב העיר וצעק עליו. מי הרשה לכם לעשות דבר כזה נגד המנהג של העיר? מי הרשה לכם? הרמ"א כתב בנוהג, הם שלא לומר הליל בלילה. אמר לו, מי אמר לך שהרמ"א דפק על השולחן כמו שאתה דופק? הרמ"א אומר, אנחנו בעוונותינו לא אומרים הלל בלילה. מי שאומר הלילה, מי שאומר הלל, אדרבה, תבוא על הברכה. ככה השתיק אותו, ועד היום אומרים הלל. ויש אפילו הוכחה בגמרא בערכת אביות, שאומרים הלל בליל פסח עוד לפני ההגדה. אז כדאי ללמוד את זה, אנחנו אומרים הלל. ולא אומר לו, מי אמר שלך כמו הרב הרי? אולי לך כמו מרן, אבל מרן הוא הרב הרי, כולם שווים במנהג. אמר ככה, כמנהג לא אומרים סבן, מה את מדות האלה? אנחנו אומרים הלל בליל פסח שלוש פעמים. שתי פעמים הראשונות כתובים בתורה, רמז. דם לכם לאות, זה על הלילה, על ההגדה. היום הזה לכם לזכרון, זה על מחר, בשחרית. פסוק השלישי ליל שמורים הוא לשם ועושיאם, זה בשביל הספרדים. ליל שמורים, שם שומר אותם. ועושיאם וארץ מצרים, שהם עושים הליל. כשהחסידים גם כן אומרים, גם כן אותו דבר, כמונו כמוהם. גם הם נשמרים, וכל שרה וסוכה, וכל עם ישראל, גם הליטאים וגם החילונים. כל מי ששומר אפילו משהו מן התורה, אפילו יום כיפור, אפילו מתן זכה. היה פעם, זה יוסי שריד, היו שונאים אותו. פעם הייתי בבית כנסת איסקוביץ, אז היה קוראים בתורה, והביא שריד מעיר. זה חלם הרחבר ובידיש, אמרו, יוסי שריד, יוסי שריד. הוא הביא שריד מעיר. אבל פעם אחת יוסי שריד, היה ברחוב, וראה מישהו אוסף כסף בשביל הכנסת כלה. הסתכל שאף אחד לא רואה אותו, עשה 500 שקל, נתן אותם ליהודי הזה שאוסף. זה עמד לו זכות, מה הזכות שלו? שבסוף ימיו זכה לראות את המוות קליני. מה ראית הנשמה שלי עולה, עולה למעלה ויורדת. למה אתה לא מאמין? אמר, לא מאמין. לא מאמין, הוא לא יכול להאמין. מה זה לא הייתה נשמה שלך? אמר, לא נשמה שלי. אבל אמר לו המראיין, ברדיו ככה אמרו. אמר לו, אחרי שראית את הדבר כזה, אתה עוד מפכפך? הוא לא יכול להאמין, לא יכול, זה כפייה. לימדו אותם כפייה בכוח, לא להאמין. אבל אנחנו מאמינים בני מאמינים, נזכיר לראות הרבה דברים טובים בעזרת השם בימינו. אמן כדרסו. תנת ואליהו.